שלום חברות וחברים, תודה שאתם מצטרפים אליי כאן בועז פאלר עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-18 בדצמבר 2015. הבוקר הוא בוקר רגיש, הירח בדגים צמוד קירון, כולנו רגישים מהרגיל, אנחנו יכולים להיות קצת מלנכולים, מאוד בקשר עם הכאבים שמתרחשים אצלנו בפנים, שנמצאים אצלנו בפנים, אבל התחושה הזאת עוברת עם הבוקר, וכבר בצהריים אנחנו מרגישים גל שיכול להיות גל קצת נוסטלגי, גל מאוד מאוד עדין כזה של אנרגיה שבעצם רוצה רק שאנחנו נתחפר מתחת לסמיכות או נתענג. היא לא אנרגיה כל כך של עבודה, אבל עם כל זאת אני מבקש לכם דווקא כמו שביקשתם לכם בימים האחרונים, כן להחזיר את עצמכם לרגע, לא לתת לה להשתלט עליכם ולעשות את מה שאתם צריכים לעשות ויהיה לזה benefits. בערך משעה 4:30-5 הירח כבר הופך להיות שחור. והוא יהיה שחור עד בערך 12:30 בלילה, אם אתם חיים בארצות הברית, אז זה משעה 10 בבוקר בחוף המזרחי, ועד בערך 4:30 אחר הצהריים. אז הירח, 12:30 בלילה אצלנו, 4:30 בחוף המזרחי, נכנס כבר לתלה ומביא איתו אנרגיות חדשות. בימים האלה השמש מרובעת לדרקונים, ובגלל שהירח נמצא על זנב הדרקון, היא גם מרובעת לירח. זה יכול להביא הרבה קונפליקט בין הרצונות הפנימיים שלנו לדברים שאנחנו צריכים לעשות בחוץ, בין הצדדים הזכריים והנשיים שבנו, וגם בכלל בין הזכרי ונקבי בחיים שלנו. אל תיתנו יד לקונפליקטים האלה ותעברו מעליהם, תשתמשו באינטואיציה שלכם היום, תשתמשו בצדדים היותר רכים שלכם היום, ותקבלו את המיטב מהיום הזה. ותודה שהקשבתם, נשמח לראות אתכם פה גם מחר, להתראות.